ישראלים בכבישים ואומרים שלום לחן פרוט, נהג מונית מפתח תקווה. מה העניינים, חן? אהלן, בוקר טוב. הכל בסדר? הכל טוב, מה איתכם? חיכינו בסבלנות עד שנדבר, והנה זה הגיע. אוקיי. איפה אתה? איפה אנחנו תופסים אותך? אני כרגע בפתח תקווה. כמה שנים אתה כבר נהג מונית? לפני 3 ימים חגגתי 3 שנים. חדש? מה זה, חלק מתופעות הלוואי של הקורונה? לא, האמת שאני שחקן ותסריטאי במקצועי, ולפני 3 שנים החלטתי שאני מוציא רישיון במיוחד למונית, כי אני רוצה לכתוב סדרה חדשה על נהג מונית, לראות את כל הווייב שקוראים פה במונית. זה הרבה שנים תחקיר 3 שנים, צריך להגיד, הוא צריך השראה. צריך השראה, יכולה לראות רוברט דה נירו מלפני 50 שנה, היה נהג מונית כבר. אז מה, התחלת עם זה ובסוף התאהבת במקצוע? התאהבתי מאוד, זאת אומרת, אני גם אוהב לנהוג ואני גם אוהב אנשים, ועם הדרך אפשר גם להתפרנס וגם לכתוב את הסדרה, ווין ווין, לגמרי. טוב, אז אמרת סדרה, בטח יש הרבה סיפורים של כאלה שנכנסים למונית. מה הסיפור הכי מצחיק, מוזר, שקרה לך? אספתי נוסעת מרמת גן לתל אביב, חודש 9 להריונה. איך שאני אוסף אותה, היא מקבלת צירים. אני אומר לה, נשמה, את לא עולת איתי במונית, לא יקרה. מפה לשם, משם לפה. צירים כל הדרך, פקקים, ניידת משטרה לפניי, נוסעת לפניי לי את הדרך, ואני מוצא את עצמי איתה בחדר לידה, 2 כמעט, באמת תאומים, בן ובת, ובסוף היא קראה לבת שלה חן על שמי. די! מדהים. וואו! וכל זה לא מספיק לך בשביל לכתוב סדרה? אתה צריך עוד השראות? ומזל שבסוף כן הסכמת להסיע אותה. לא, אבל בואי. אדון זייד היה אצלי במונית כבר, האמת. זייד, נכון. רציתי גם להגיד שאנחנו חברים בפייסבוק, אז אני יודע לתקן אותך שזה חן פרוט ולא חן פרוט, כי זה כתוב סליחה, זה מה שהיה כתוב, אתה רואה, תסתכל. נכון, בסדר. אבל יש לי את הפייסבוק, אני יודע שזה עם פי. הנה, גדול. האמת שאתה צודק, אבל כולם מהצבא קוראים לי פרוט, אז כבר נהיה פרוט, נו, מה אני אעשה? הוא נכנע לדרישת הקהל. רגע, אבל מה, איך הגעת? בסדר, הסעת אותה, אבל איך נקלעת לתוך חדר הלידה? אני עוד בסיפור, כאילו, מה... אז עכשיו, ירדנו בעצם מהבית שלה, והיא באמת, היא צורחת וצירים וכאלה, והיא אומרת לי, ואני שואלת אותי, תגידי, למה את לבד? סליחה על השאלה. אז היא אומרת לי, אני יחידנית, ההורים שלי חוזרים בלילה מחול, אחותי גרה באילת, וכשנכנסנו כבר למיליון של איכילוב, היא התחילה לפקוד באמת עם כאבים, ואומרת לי, תעשי טובה, בבקשה, אל תעזוב אותי לבד. אמרתי, נשמה, אני פה איתך, הכל בסדר. בקיצור, אתה עובד... אצלו זה גט בייבי. כן. זה מטורף, כי זה מתחבר לי מאוד למנהיגות האזרחית, כי ככל שאנחנו, מהאייטם הקודם, ככל שאנחנו עושים יותר ויותר את השבועות האלה, אני מבינה שפשוט שירותי המוניות בישראל מחליפים את הקריסה של מערכת הבריאות. הם פה בשבילנו בלידה, בטיפולי נפש, רווחה, תגיד, חן, את מי אחרי היית רוצה להסיע במונית? אני חסיד, מה זה חסיד? האליל הגדול שלי זה שקיל אוניל. לא, אקזקט, הוא גם לא נכנס במונית, אתה צריך שם מונית לימוזינה, בוא בגודל, 2.20 ומשהו. אתה לא רואה אותי. הוא 2.16, גם אני קרוב ל2 מטר. וואלה. כן. אבל אם אנחנו מדברים על מישהו... רגע, אז מה, אתה רוצה 1 על 1 איתו? לא הבנתי. לא, זה אין מצב, אין סיכוי. ואם אנחנו מדברים פה בארץ, אז האמת ש... נראה לי בר רפאלי בא לי לשאול אותה כמה שאלות. למשל? כן, פלס בא לשאול אותה כמה שאלות. מה היית שואל אותה ומה היית שואל אותה? את קרן פלס, מאיפה ההשראה באמת לכל השירים שהיא כותבת, גם מבחינת לחן וגם מבחינת מילים כמובן. ובר רפאלי, שוב, טעמי האישי, אחת הנשים היפות בעולם, איך זה מסתובב עם טייטל שכזה? מעניין, זה גם פורמט, אתה יודע. גם סדרה. כן. תקשיב, יש לך מלא סדרות במונית. אני לא סתם יצירתי ויוצר וכן הלאה. כן, יש לנו כבר שעשועונים במונית, ויש קרפול קריוקי, וגם רעיון תוך כדי נסיעה, זה גם משהו שאפשר לפתח. לגמרי, תגיד, אתה מחזיק איזה פריט, משהו מיוחד במונית שאנחנו צריכים לדעת עליו? בטח. ספר שכתבתי,
אוי. החבר שלי שק. על מה זה? על שקיל אוניל, מה זאת אומרת? לא, בסדר, ברור. אז שק היה כלב שלי עד לפני 4 שנים. הרדמתי אותו כשהוא היה בן 17. ספר ילדים, באמת הוא היה חוץ מהבן שלי, הוא היה הדבר הכי חשוב לי בעולם. ויום אחרי שהרדמתי אותו, פשוט החזקתי מחשב, התחלתי לכתוב, ונולד לי ספר ילדים. וכל מי שנכנס לפה, הוא פשוט נמצא מאחורי הגב של המשענת, אז תמיד נכנס ושואל אותי, מה זה הספר הזה? וזה בשבילי, אפרופו עוד פורמט, ככה אני מוכר את הספר פה במונית. 1,200 ספרים. 1,200 ספרים ב3 שנים מכרת רק לאנשים שנסעו? מדהים. רק במונית. הוא לא נמכר בשום מקום אחר. כן, אני רוצה למחות, כשאני אז נסעתי במונית שלך לא היה שום ספר. הוא בחר את כולם. בוודאות היה. לא, מה פתאום? בוודאות היה. נראה לך שלא הייתי שואל. זייד פה רומז שהוא רוצה להביא לילדים את הספר, תזמין אותו. נכון, בסדר גמור. תזמין אתכן. סגור, בנסיעה הבאה. יאללה, חן. אני זוכר שזה רעננה, מתישהו שאני ברעננה אני בא לעשות. מעולה. יאללה. סגרנו. חן, היה לנו ממש כיף לדבר איתך. גש לשק. זה עונג לי. אני אמסור. תודה רבה לכם. יאללה, בוקר טוב, סבי זהירות. אנחנו יוצאים להפסקה, כבר חוזרים.